מההתחלה. הכל טוב אצלך, הכל מושלם, או שיש משהו שאת רוצה לשאול. אני אלוהים נותן לך כל מה שאת רוצה. יש לך משהו לבקש? אם עכשיו אלוהים פוגש אותך, אומר לך, יש לך שלוש משאלות. יש משהו שאת מבקשת? משהו שאני מבקשת שלוש. לא שלוש, תני לי אחד, לא משנה, יש לך 300. מה את מבקשת ראשון? אהבה בריאה. אבל בואי נדבר על זה. זה אומר שאת רוצה אהבה בריאה. מה זה אומר אהבה בריאה? ראיתם זה השיטה המהירה לזיהוי נקודת התורפה. אוקיי. אתה אומר לו, מה אני יכול לתת לך? ואז הוא אומר לך, מה אין לו? אוקיי. כן, כמו מישהו אומר, אין לי חסרונות. כמו היה מישהו שאמר לי, אין לי חסרונות. אמרתי לו, טוב, אתה רוצה שאני אתן לך? אם יש משהו שאתה רוצה, יכול רוצה שיהיה לך יותר? הוא אומר, כן, לא, זה חסר לך. אוקיי. מה אמר לך? לא רוצה להגיד, לא, זה כולם. לא, זה משהו אחר, זה גם איתך. לא, זה כולם, זה אותו דבר. טוב, אוקיי, אז מה אמרנו, אהבה בריאה? מה זה עבורך אהבה בריאה? למה את חושבת שחסר לך? ואיך אנחנו גורמים שיהיה לך יותר? מה זה אהבה לא בריאה? בוא נתחיל, מה זה אהבה? מה זה אהבה בריאה? בסדר, בסדר, דברי, נו, יאללה. זה לא בסדר, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו ש... רגע, חכי. אתה לא בריאה, איזה... רגע, שנייה, שנייה. אני יכולה להסביר מה זה לא בריאה. רגע. רגע, לא משנה, נו, בוא נתקדם. בוא נתקדם. דברי. מה אתה רוצה? מה זה עבורך אהבה בריאה? מה זה עבורך אהבה בריאה? אמרת, אני רוצה אהבה בריאה. זה הרמוניה של שניים, שאין אובססיה, זה פשוט עובד מאליו. אין כל הזמן הציפייה של משהו יקרה, כי הוא קורה מאליו. בואי נגדיר. את אומרת שאהבה בריאה פירושו שאין אובססיה, ושאין ציפייה שמשהו יקרה. מה זאת אומרת? שזה קורה מאליו, שזה רצון של שניים הדדי, ולא כל הזמן ציפיות ש... בואי נתחיל מהראשון. בואי נתחיל מהראשון. רגע, בואי נתחיל מהראשון. אמרת אובססיה, שאין אובססיה. מבחינתך אהבה עם אובססיה זה אהבה לא בריאה. כן. בואי נדבר על זה. בסדר, מה זה אהבה? מה פירוש אהבה? אני חושב שאהבה זה חייב אובססיה. אם אין אובססיה זה לא אהבה. אהבה בריאה פירושו שיש אובססיה. ושיש לך כל הזמן שאתה לא יודע מה יקרה. אני לא מסכימה. אז אנחנו מדברים על זה. ראית, אני שומע לדבר. יפה, בואי נדבר. מה זה אהבה? בואי נתחיל אחת אחורה. מה זה אהבה? אהבה? כן, מה זה אהבה? שאתה אוהב דברים בבן אדם, שמושכים אותך, שיש לך סיפוק מהם, שיש לך רצון לראות את הבן אדם, להיות איתו, לגוע בו. אוקיי, זה איך מתבטאת אהבה. אני רוצה לפגוש אותו בזה, זה כבר איך זה מתבטא. זה רק המושלמות של ה... אבל למה את אוהבת? מה זה אהבה? אהבה זה דבר בלתי הגיוני, קודם כל, בוא נתחיל מזה. אולי. בעיניי. נתח דוגמה, בוא נגיד שאת פוגשת מישהו. כשפגשת אותו פעם ראשונה, אהבת אותו? לא, עוד לא ידעת עליו כלום, נכון? אחר כך התאהבת בו, יש תהליך של התאהבות. כן, אבל יש תהליך של התאהבות, אבל יש תהליך. יש תהליך של התאהבות עד שאת כבר אוהבת אותו. ואז יש אהבה בריאה ויש אהבה לא בריאה. יפה. עכשיו, בואי, אני גם אסכים איתך. אם יש אובססיה זה אהבה לא בריאה. עכשיו, בואי נדבר על זה. בואי נדבר על אהבה אובססיבית. עכשיו, בואו, זה נושא השיחה. מאוד פשוט. יש בעיקרון שני סוגים של אהבה. אוקיי, שני סוגים של אהבה. יש אהבה כללית ויש אהבה פרטית. מה זה אומר? יש אהבה שבן אדם אוהב את כל המציאות, את כל הדברים שבעולם באותו מידה. אהבה אינסופית, ללא תנאים, בלי הגבלה, בלי כלום. וזה נקרא אהבה אמיתית בריאה. זה נקרא אהבה. מה זאת אומרת אהבה? אתה שלם עם הכל. שבבחינתך את אוהב את כל... ההגדרה של אהבה זה שאתה... לא, אמרתי שיש שני סוגים של אהבה. יש סוג אחד של אהבה, שאתה אוהב את כל הדברים שבעולם, באופן מוחלט. מה זאת אומרת אוהב? פירושו, כל הדברים גורמים לך להרגיש טוב. האינטראקציה שלך עם הדבר גורם את מה אתה אוהב, את מה שגורם לך להרגיש טוב. אבל שיש לך בעצם רצון לא מוגדר, ואז כל דבר. אבל אם הכל גורם לך להרגיש טוב, וכל דבר גורם לך להרגיש טוב, אז איך אתה יודע שזה טוב? נכון. זה 100%. ואז רגע, עכשיו. אם אתה אוהב כל דבר שיש בעולם, אז אתה כבר לא אובססיבי לשום דבר. לדוגמה, נגיד שאתה אוהב את כל מה שיש בתפריט, אז אתה אובססיבי למשהו? לא, כי אתה אוהב את הכל. עכשיו, אבל יש עוד סוג של אהבה. אתה אובססיבי למשהו שאתה לא מקבל. אבל יש עוד סוג של אהבה, שאתה אוהב משהו אחד יותר מדבר אחר, ואז אתה אובססיבי לקבל את מה שאתה לא מקבל, ושאתה רוצה רק אותו ולא דברים אחרים. או שחסר לך
רוצה אותו. שמונה דברים, ותשע, והשיעי אתה לא מקבל. ואתה רוצה בדיוק אותו. כן, כן, אבל אני אומר עוד פעם, יש שני מצבים של אהבה. יש אהבה מוגדרת ויש אהבה לא מוגדרת. אהבה לא מוגדרת, פירושו, אני אוהב את כל מה שיש בתפריט. אני אוהב את כל העיסוקים, כל המקצועות אני אוהב אותם. כל האנשים אני אוהב אותם, כל הדברים אני אוהב אותם. זה נקרא אהבה לא מוגדרת. באהבה כזאת, אתה אף פעם לא מפחד מה יקרה, כי אתה אומר כל מה שלא יקרה, זה טוב. באהבה כזאת, אתה לא אובססיבי, כי אין למה להיות אובססיבי, יש לי תמיד את מה שאני רוצה. אבל יש פה בעיה בקטע הזה. יש לך בעיה בקטע הזה. יש לך בעיה בקטע הזה? מה המשמעות? יש לך בעיה בקטע הזה? איך אתה פועל בעולם? אם אתה אוהב את הכל. הנה, הפעם הוא חזר. יפה, ובקטע הזה יש בעיה? זאת אומרת, אם אני אוהב את הכל, איך אני אפעל בעולם? אבל אם אוהב את הכל, לא אכפת לו איך הוא פועל בעולם. לא, כי למה? דיברנו על זה כל כך הרבה פעמים. אם אתה מניע שתפסמנו בדרך, אם אתה אוהב את הכל, מה אכפת לך מה יקרה? זאת אומרת, כרגע אני רוצה להיות פה יותר מה שאני רוצה בבית. אבל אם אני אוהב את הכל, איך אני בכלל יכול להגיע לפה? אני מסכים איתך, לא תאמין. עכשיו, האהבה הזאת, שבה את אוהב את הכל באותו מידה, האהבה הזאת היא כאילו משאירה אותך תמיד במצב הקיים. כי אם אתה בבית, נגיד שאתה אוהב להיות בבית ואוהב לבוא לפה באותו מידה. אוקיי, בוא נגיד שאתה אוהב גם לבוא לפה וגם להיות בבית באותו מידה. עכשיו, אם אתה באמת נהנה באותו מידה ואתה בבית, אתה תישאר בבית. אם אתה פה, אתה תישאר פה. אבל אתה לא עושה שינויים, כי אם אתה אוהב את הכל באותו מידה, אתה לא תעשה שינויים. עכשיו, מה זאת אומרת? אם נגיד את אוהבת את כל הילדים באותו מידה, אז את לא תרצי לצאת עם אף אחד, כי את אוהבת את כולם באותו מידה. למה לצאת עם מישהו? אני אוהבת את כולם באותו מידה, אין סיבה. נכון, אתה צודק. כדי לעשות פעולה, צריך לאהוב דבר אחד יותר מדבר אחר. נכון? כן, אבל הוא אמר עוד משהו שהוא גם נכון לדעתי, שאם אתה אוהב את הכל, אז מה המשמעות של אהבה? כאילו, מה זה לאהוב את הכל? מי אמר שצריך משמעות? אולי אהבה זה כל כך טוב שאתה כבר לא צריך את המשמעות. אין דבר כזה שאתה אוהב את הכל, אני חושב שגם דבר כזה. חברים, ויכול להיות שאין דבר כזה. אבל זה לא משנה, אני מדבר על העיקרון. בחיים האלה, ביום יום, אהבה פירושו שאני רוצה דבר אחד יותר מאשר דבר אחר. זה פירושו אהבה. זאת אומרת, אני אוהב את זה, פירושו אני רוצה את זה יותר משהו אחר. כי אם אתה רוצה את זה, כמו את כל שאר הדברים, אז זה לא נקרא שאתה רוצה את זה. סתם אתה אוכל את זה, אתה מכיר לך כל דבר אחר הוא טוב באותו מידה. אנחנו מסכימים על זה? אתה שומע אתה? כדי לצאת מהבית לעבודה, אתה צריך להגיד, אני בשעה 8 אוהב יותר להיות שם. כי אם זה שווה לך, למה ללכת לשם? אנחנו מסכימים, אלא מה שיש לזה עלויות. מה העלויות? שפחות טוב לך פה. אם אתה, ואז אתה תלוי מה יש שם, אז אתה גם מפחד, אולי אני אאבד את מה שיש שם, אולי אני אאבד את המקום עבודה שלי. זאת אומרת, יש יתרון. אם אתה אוהב דבר אחד יותר מדבר אחר, יש איזה חיסור עוד ביתרון. בוא נעשה קודם כל את ההיפוך. אם אתה אוהב את הכל באותו מידה של איזה חיסרון, מה החיסרון? מהצד שאתה אוהב את הכל באותו מידה, לא אכפת לך שיש חיסרון. אבל מהצד שאתה לא אוהב את הכל באותו מידה, אז יש חיסרון, וזה שאתה אוהב את הכל באותו מידה. אוהד את זה? מהצד שאתה אוהב הכל באותו מידה, אז אין שום חיסרון בשום נושא. אוהב את הכל, אז זה חיסרון. אבל מהצד שאתה לא אוהב את הכל באותו מידה, אז יש חיסרון אם אתה אוהב את הכל באותו מידה. זאת אומרת, הפרספקטיבה שמבדילה בין, מהפרספקטיבה שלא מבדילה בין טוב לרע, אין שום חיסרון בלא להבדיל בין טוב לרע. הפרספקטיבה שמבדילה בין טוב לרע, אז יש חיסרון כשאתה לא מבדיל בין טוב לרע. זאת אומרת שמה שאנחנו מדברים עכשיו על החיסרון שנוצר כשאתה לא מבדיל בין טוב לרע, זה רק מהצד שאתה מבדיל. מה החיסרון שיש מהצד שאתה מבדיל בין טוב לרע? מה החיסרון שיש כשאתה לא מבדיל? שאז אתה לא יכול לתפקד בעולם, כי אם אני לא מבדיל בין טוב לרע, ואם אני לא אוהב דבר אחד יותר מדבר אחר, אז אני כבר לא יכול לשרוד, לא יכול לתפקד, לא יכול לעבוד שם. זה החיסרון. אבל תזכור שזה רק מהצד שמבדיל. כן. אם אתה לגמרי לא מבדיל, אז גם לא אכפת לך שאתה לא יכול לתפקד. אז אתה אומר שאם אני לגמרי לא מבדיל, אז אני סתם בוחר כאילו, כי עכשיו בא לי לדבר. אתה לא סתם, לא אכפת לך, נגמר. אם אתה לא מבדיל, נגמר. סוף. לא יודע מה קורה, לא מעניין אותך. לא מבדיל. עובדה הזאת? לא, אני... משתגע ולא מצליח להשיג אותה. אין אין כן, אתה יודע, אני אכפת איזה טרנספורמציה וזה יקרה לי. נכון. אבל שכלית, אני לא יכול להבין איך הכל שווה ואתה פה. מי יודע? איך יכול להיות שהכל אחד ויש שניים? זה בדיוק אותו שאלה, נכון? איך יכול להיות שבסוף המהות היא אחת ויש שני דברים שונים? שאלה, אבל הנה עובדה ככה. שאלה קושיה. זאת אותה שאלה גם עם הסיבה מחויית, אתה חייב את זה בדבר. בסוף זה יכול להיות שאלות עוד שאלות. רגע, לא. אני רוצה להמשיך. חברים, אני רוצה להמשיך. נחזור עוד פעם. אם אתה אוהב את הכל בשווה,
אין בזה שום בעיה. בוא נחדד יותר. אם אתה רק אוהב את הכל בשווה, אין שום בעיה. אם אתה גם אוהב את הכל בשווה וגם לא אוהב את הכל בשווה, אז מהצד שאתה מבדיל בין טוב לרע, אז אתה לא מרוצה מזה שיש בך צדדים שלא מבדילים בין טוב לרע. ולכן, בקיצור, יש חיסרון בזה שאתה לא מבדיל בין טוב לרע, שאז זה, ולכן... גם אתה לא יכול לחוות משהו... ולכן בן אדם אוהב את הבן אדם הזה ולא את הבן אדם הזה, והוא אוהב להיות שם ולא אוהב להיות כאן. ואוהב שיש לו ולא אוהב שאין לו, ואת אוהבת אותו ולא אוהבת אותו. אבל זה היתרון, כי בזכות זה שאני פחות אוהבת דברים אחרים, בזכות זה אני יכולה לאהוב מישהו. תארי לעצמך שהיית יכולה לאהבת, שהיית אוהבת את כולם, אז לא היית יכולה להתאהב. כי אם אני אוהבת את כולם, אז אני לא יכולה להתאהב, אני לא יכולה להתרגש, אני לא יכולה להתמכר. אין לי שום עניין. אם נגיד את אוהבת את כל הערוצים בטלוויזיה, אז את לא, את תמיד נתקעת על אותו ערוץ. את כאילו לא יודעת מה לראות. אז בוא נגיד, כדי להיות מואר, אז בעצם אתה לא רוצה להיות מואר, כי זה דבר אחר שאתה רוצה. אני לא מדבר על זה. למה אתה נדבר? אני לא מדבר על זה. אני לא מדבר על זה עכשיו. אולי אחר כך. לא עכשיו. עכשיו, מה שאני אומר, זה שהאהבה בעולם שלנו, פירושו, שאני חושב שזה יותר טוב מזה, ושזה גורם לי להרגיש יותר טוב מזה. שאת אומרת, אני אוהבת מישהו, פירושו, הקשר שלי איתו גורם לי הנאה יותר מהקשר שלי עם מישהו אחר. זאת אומרת, אני אוהבת לראות את החדשות בשעה 8, בערוץ 2, פירושו, אני יותר אוהבת את זה במשהו אחר. זה הפירוש. עכשיו, אם לא היית אוהבת את זה יותר משהו אחר, לא הייתי יכולה ליהנות מזה. אבל כשאת אוהבת את זה, יש לזה גם עלות, שאת פחות נהנית מדברים אחרים. יש לך תלות רגשית, יש לך פחד שאולי לא יהיה. לדוגמה, נגיד שיש תוכנית בטלוויזיה שאת מאוד אוהבת אותה. עכשיו, מה פירוש שאני מאוד אוהבת אותה? פירושו, אני פחות אוהבת תוכניות אחרות. עכשיו, בזכות זה שאת מאוד אוהבת אותה, בזכות זה את יכולה ליהנות ממנה. כי אם היית אוהבת את הכל באותו מידה, זה כבר לא מעניין. זה הפחד לאבד איזושהי הנאה מסוימת שאין במקום אחר. ושאין אותו במקום אחר. נכון. נכון, ואין לזה פתרון. כי לאהוב, פירושו להיות אובססיבי לדבר. לאהוב, יש שני סוגי אהבה. יש אהבה של הכל, שאתה אומר, אני אוהב את הכל, ואז אני לא אובססיבי, כי תמיד יש לי את מה שאני רוצה. ויש בן אדם, נגיד, שמתרגל ליוגה, שהוא אומר, אני רוצה אהבה כלפי כל המציאות. עכשיו, אם יש לך את זה, אתה לא אובססיבי, כי אתה אוהב את הכל. ואתה גם לא מפחד לאבד את זה, כי אתה גם אוהב את זה שתאבד את זה. אבל יש אהבה אחרת, יש אהבה של העולם הזה, זאת אומרת, אני אוהב את זה ולא אוהב את זה. עכשיו, מה פירושו אוהב? פירושו, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. פירושו, אני תלוי בזה רגשית. פירושו, אני אובססיבי לזה. פירושו, אני מפחד לאבד את זה. ואין לזה פתרון. זה החיסרון וזה היתרון. אין לזה פתרון. אתה... אין לזה פתרון. לאבד את זה, שאת מאבד. לא, אין לזה פתרון, אתה לא...